אני משוכנע שמשרד החינוך ידע בדיוק על הגשת התלונה על ידי עיריית פתח תקווה במשטרה, וכמובן כל החומר, הפוסטים שפרסמתי, מדובר ב14 פוסטים, שרק אחד מהם אחרי ה7 באוקטובר. כל השאר, יש פוסטים מלפני 4 שנים, מלפני שנתיים, שנה וחצי, אוקיי? רק אחד אחרי ה7 באוקטובר. בכל אופן, ביום חמישי בשבוע שעבר קיבלתי טלפון מתחנת המשטרה בקישלה, ליד שער יפו, שזימן אותי לחקירה בחשד להסתה. מיד התקשרתי לעורך דין שאמר לי, כדי לחקור בחשד להסתה נדרש אישור של הפרקליטות. המשטרה ביקשה מהפרקליטות אישור, והפרקליטות דחתה את בקשת המשטרה, אמרה, אין בפוסטים האלה שום חשד להסתה. אז המשטרה הסתמכה על שני סעיפים אחרים, סעיף 100 לחוק העונשין שמאשים אותי בכוונה לבגוד במדינת ישראל, והסעיף השני כוונה להפר את הסדר הציבורי. איך שנכנסתי לתחנת המשטרה, הפלאפון שלי הוחרם, שמו לי אזיקים על הידיים ועל הרגליים, לקחו ממני גם את השעון יד הפשוט שהיה לי, לא שעון חכם או משהו כזה. הציגו בפניי צו מעצר, חתום על ידי השופטת בלהה יהלום, וגם צו חיפוש בבית שלי, גם חתום על ידי השופטת בלהה יהלום. 5 בלשים לקחו אותי לכאן, לבית שלי, והפכו את הבית מן המסד עד הטפחות, פשוט קשה היה לראות רצפה. אני סידרתי כבר את הסלון, כמו שאתה רואה, את המטבח, את חדר השינה. את חדר העבודה שלי לא, קשה לי לראות אותו, אוקיי? אם אתה רוצה, אתה יכול אחר כך לקום ולהציץ פה, הוא נראה יותר טוב ממה שהיה, אבל אתה יודע, אני ככה נכנס ומסדר רבע שעה, ופשוט לא מסוגל יותר, יוצא החוצה, לוקח הפסקה. הם בלגנו לי שם דברים של עשרות שנים, אוקיי? החיפוש היה בנוכחות 2 עדים, חברים שלי, שהוא תועד בווידאו גם, ואחרי שהוא הסתיים, חברים שלי נשארו פה, נתתי להם מפתח, ועשו סרטון של מה שקרה, והוא נמצא ביוטיוב. החזירו אותי לתחנת המשטרה. החקירה הראשונה שלי התחילה בסביבות השעה 7, נמשכה כ4 שעות. הטכניקה של החוקרת הייתה, זה לא בדיוק הייתה שאלת שאלות, אלא יותר רטוריקה. זאת אומרת, היא שאלה אותי שאלה כשהיא שותלת את התשובה שהיא רוצה בגוף השאלה, כמו למשל, כמי שמצדיק מעשי אונס על ידי אנשי החמאס ב7/10, אתה לא חושב ש... כך וכך וכך. אתה מבין? זה רטוריקה. אני לא נפלתי למלכודות האלה. בתום החקירה לקחו ממני טביעות אצבעות, צילמו אותי בחזית ובפרופיל, ונלקחתי לבית המעצר במגרש הרוסים. הוגדרתי כעציר ביטחוני על כל המשמעויות. שמו אותי בתא נפרד, מבודד. כל מה שהגעתי זה היה הבגדים שעל גופי. נאסר עליי להכניס ספר קריאה. על טלוויזיה כמובן אין מה לדבר. אפילו השפתון, לשפתיים היבשות שלי, לקחו אותו ממני. חגורה, שרוכי נעליים. ביומיים ישבתי 4 ימים במעצר. ביומיים הראשונים בכלל לא הייתי מסוגל לאכול, להכניס משהו לפה. ביום שישי בצהריים התקיים דיון בהארכת המעצר שלי. המשטרה ביקשה הארכת מעצר 7 ימים, העורך דין שלי כמובן התנגד. השופט אמר שכל הדיונים חייבים להסתיים עד השעה 14:07. הדיון שלי התחיל בשעה 1:30, אחריי היו עוד 6 עצורים. משהו כמו 7-8 דקות, השופט הלך על דרך האמצע, האריך את המעצר שלי ב3 ימים. אני הוחזרתי לתא המעצר. את השעות האלה ביליתי בעיקר כשאני שוכב במיטה ומסתכל על הקירות כדי לא לצאת מהדעת, אז כל 1.5 שעתיים עשיתי אימון גופני, תרגילי התעמלות. פעם ביום הובילו אותי לאיזה חצר שהיא בעצם רחבת בטון מגודרת מכל הכיוונים, כולל התקרה. יכולתי לראות פיסות של שמיים דרך הגדר והקונצרטינות.
אפילו הנתיב מהתא שלי לחצר הזאת הוגדר כנתיב סטרילי, אסור לאף אחד להיות בו, לדבר איתי או לחלוף על פניי, וסוהר עמד בנקודה א', סוהר בנקודה ב', ובמקטע הבא שוב סוהר, עד שאני מגיע וכנ"ל בחזרה. ביום ראשון בערב נלקחתי לחקירה השנייה, שנמשכה שוב 4 שעות, ושוב אותה טכניקה, הרטוריקה הזאת של השאלות, לשתול את התשובות שהחוקרת רוצה בגוף השאלה, ושוב לא, באיזשהו שלב היא הטיחה בי שהפוסטים שלי הם כמו הפרוטוקולים של זקני ציון. עכשיו אני גם מורה להיסטוריה. שאלתי אותה, תגידי, יצא לך פעם לקרוא את הפרוטוקולים של זקני ציון? זה 100 עמודים? שתיקה. לא הגיבה לזה. בתום החקירה שלה היא קראה לממונה עליה, לקצין הבכיר של מחלקת החקירות של היחידה, שהוסיף סדרת שאלות משלו, שוב עם אותה טכניקה של רטוריקה, וגם למלכודות שלו לא נפלתי. הוחזרתי חזרה לתא שלי, תקופת המעצר שלי הייתה אמורה להסתיים ביום שני בשעה 12, לפני יומיים. הדיון בבית המשפט התחיל בשעה 12:20, 20 דקות אחרי שתקופת המעצר שלי הייתה אמורה להסתיים בכלל. הוא נמשך כרבע שעה, משהו כזה, השופט הורה לשחרר אותי בתנאים מגבילים, אסור לי להיכנס לרשתות החברתיות במשך 15 יום, ערבות עצמית של 1,000 שקל ועוד ערבות של צד ג' בסך 10,000 שקל. לא נכחתי בעצמי פיזית באולם בית המשפט, אלא בווידאו קונפרנס בתא המעצר. ברגע שהשופט החליט לשחרר אותי, חשבתי שבזה נגמר המעצר, אני יוצא החוצה. לא, איך שיצאתי החוצה, שהוא שמו עליי אזיקים, והתכוונו להחזיר אותי לתא שלי. אמרתי, אבל הרגע השופט החליט לשחרר אותי. אמרו לי, כן, אבל צריך לחכות עד שתגיע פקודת שחרור מן המשטרה. אמרתי, אבל המשטרה לא מחליטה, זה השופט הרגע החליט, זה בסמכותו. אתה צודק, אבל אלה הנהלים. שאלתי כמה זמן לוקח עד שתגיע פקודת השחרור מהמשטרה, אמרו לי שעה וחצי. רק ב4:30, 3.5 שעות אחרי שהוחלט לשחרר אותי, שוחררתי מבית המעצר, אפילו לא נתנו לי להתארגן, להחזיר את השרוכים לנעליים שלי, את החגורה, פשוט נתנו לי שקית, השליחו אותי החוצה והתארגנתי בחוץ. בדיון שהיה ביום שישי הגיעו כמה עשרות תומכים שפוזרו באלימות מאוד קשה על ידי המשטרה, ביום שני, כששוחררתי, גם חיכו לי כמה תומכים. זהו, זה הסיפור שלי. כרגע אני בלי פרנסה, אין לי עבודה, בעוד חצי שנה ימלאו לי 63. גיל הפרישה הוא 67. אין לי מושג מה אני אעשה עד הגיל הזה, איך אני אסתדר. ב40 האלה שם בין גש הרוסים, איך אתה מתאר את המקום הזה כאילו מקום נורא. אתה יודע, פעם ראשונה שאני נמצא בבית מעצר, אז יש קולות, זה עולם אחר שאנחנו לא מכירים, יש קולות של המקום הזה, שקשוק מפתחות, טריקת דלתות, הסתת בריחים, כמה פעמים שמעתי זעקות שבר של עצירים, אתה, לזמן שלך אין שום משמעות. אין שום ערך. איבדתי תחושה של יום ולילה. כל פעם שאלתי איזה סוער, מה השעה? כי לא ידעתי. לא היה לי שעון. לרצון שלך אין שום משמעות. אין לך רצון עצמאי. אתה לגמרי נתון לחסדיהם של סוהרים שיכולים להיות הילדים שלי. שיכולים לנבוח עליך בלי שום בעיה. זה עולם שלא הכרתי עד אז, זאת אומרת, הכרתי אותו אולי מסרטים או מטלוויזיה, לא מניסיון אישי. והאור היה דלוק 24/7? היו 4 ספירות ביום, מספירת הבוקר, 6 בבוקר, האור דלק, עד 9-10, האור דלק, כל 40 עד 60 דקות בלילה הגיע סוהר עם פנס שמאיר פנימה כדי לראות שאני שם. הארוחות הוגשו ארוחת בוקר בשעה 7, משהו כזה, ארוחת צהריים ב-12 וארוחת ערב בשעה 6. ארוחת בוקר בדרך כלל כללה גביע של גבינה, כמה פרוסות לחם, חצי מלפפון, כוס תה,
ארוחת צהריים הייתה ארוחה בשרית, עם מנה בשרית, תוספת אחת או שתיים, וארוחת היום גם, תראה, האוכל בסך הכל לא היה גורמה, אבל הוא לא היה גרוע במיוחד, אוקיי? כמובן שאין סכין ומזלג, אתה אוכל את הארוחות שלך עם כפית מפלסטיק שנאספת מיד לאחר הארוחה. בארוחת בוקר אין כפית, אתה צריך לקחת את הפרוסת לחם ולנגב את הגבינה ולהכניס לפה. נתנו לי בקבוק מים שיהיה לי לשתות. גם כל פעם שביקשתי, הייתה לי כוס חד פעמית, אז כשביקשתי, הביאו לי כמה טיונים של תה, וכשביקשתי מילאו לי מים חמים, כדי שאני אוכל להכין לעצמי כוס תה. זהו, היו לי שירותים במקלחת בתא שבו שהיתי. נתנו לי איזה מברשת שיניים קטנה ושפורפרת מיניאטורית של משחת שיניים. הייתה שם חתיכת סבון. זהו, זה מה שהיה. הבגדים היו עליי כל הימים האלה, ישנתי איתם, התהלכתי איתם, לא החלפתי בגדים כל הימים האלה. חברים שלי ניסו להכניס לי תיק עם בגדים להחלפה, לבנים וזה, לא אפשרו להם להכניס לי את זה. אז בעצם היית כאילו עציר ביטחוני יהודי נפרד מהעצירים ביטחוניים. כן, לא רק זה, תראה, אני יודע שהיחס שקיבלתי, שהוא לא היה נעים, עובדת היותי יהודי השפיע.